לשירות שלטון ההון. בקיץ האחרון נפל דבר בישראל. מאות אלפי ישראלים יצאו לרחובות ודרשו שינוי ודרשו צדק חברתי. ובחיפה הבנו שצדק חברתי צריך לדרוש גם בעברית וגם בערבית. המאבק אינו מנת חלקנו מיום היוולדנו. קשה לתאר את התחושה להיות אזרח סוג ב' בישראל. האפליה הממוסדת, ההזנחה, הגזענות, הריסות הבתים וההתעלמות הממושכת מהכפרים הבדואים ההיסטוריים ומזכויותינו כאזרחים במדינה הזאת. שלום ואהבה לכולם.